ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. שחלקים רבים מהנרשמים לכנס, לאירוע בוגרים, כנראה לא הגיע או שמתעכב. מה? אוקיי. אבל למי מכם שכן נמצא כאן, אז אנחנו, יש לנו ככה ערב ממוקד ומעניין ונחמד. נתחיל קצת בברכות. קודם כל נציג את עצמי, דוקטור אורית רותם, כאן מהמחלקה לגיאוגרפיה וסביבה. אנחנו נתחיל מברכות של ראש המחלקה, פרופסור איתמר לנסקי. אנחנו נשמח לשמוע את פרופסור שלמה ברבר, את פרופסור מקסים שושני, וכמובן גם את פרופסור יאיר גולדרייך, שיעביר איזושהי מצגת קצרה, קצת נוסטלגיה של המחלקה. לאחר מכן יהיה לנו, הצלחנו... סליחה, אני צודקת. מיכאל נצר, דוקטור מיכאל נצר, שהוא הבוגר מהמחזור הראשון, אם אני לא טועה. את? אני לא אכנס, מהראשונים של הבוגרים של המחלקה לגיאוגרפיה. לאחר מכן יהיה לנו מצגת נחמדה של תמונות. מתקופות שונות של המחלקה, ובסיומה יהיה לנו ארוחת ערב נחמדה וקלה כאן בחוץ באולם כניסה. אז אני אתחיל קודם כל מלהזמין את פרופסור איתמר לנסקי, ראש המחלקה לגיאוגרפיה ולסביבה. ערב טוב, חנוכה שמח. אני נרגש לחגוג יחד עם מייסדי המחלקה, בוגרים, ראשי מחלקות לשעבר, ואני מודה מאוד לפרופסור משה ברבר, מייסד המחלקה, חתן פרס ישראל, שקיבל אותנו בנוכחותו ובהדלקת הנרות. אני מודה למורי המדר, אורלי נגלר, דוקטור ענת צ'צ'יק, דוקטור אורית רותם, דוקטור ניר כהן, עומרי דרי, אביב אבירם,
שטרח פה על הארגון הכנס ובפרט הכנס הבוגרים ליובל המחלקה. ולפרופסור יאיר גולדרק שתכף ינעים לנו את על התרומה, יגיד ברכות ויספר לנו את המבט ההיסטורי על תולדות המחלקה. פרופסור מקסים שושני שהיה ראש מחלקה כאן והסכים גם כן לברך ולספר קצת. דוקטור מיכאל נצר מהמחזור הראשון כנראה, עשה תואר ראשון, שני, שלישי, נכון? ושקיבלו אותנו בנוכחותם והסכימו לחלוק איתנו סיפורים וחוויות וכמובן ברכות. אז אני, את הסקירה ההיסטורית אנחנו תכף נשמע מוותיקי המחלקה. אני רק רציתי לספר על מגמות חדשות. פרופסור משה ברוור סיפר לי שהוא מעודכן כל הזמן והוא שמח לראות בהתפתחויות שקורות במחלקה. אז אני כן אספר באמת על בכמה מילים על הדברים שקרו פה בשנים האחרונות, בעיקר בתחום של התואר השני. אחרי תוכנית של תכנון, שימור ופיתוח שיסדה עירית עמית כהן, ותמשיך נדבך לחשוב, אנחנו קלטנו חברת סגל חדש, יש לנו בפלים, שתחזק את תחום התכנון. בתשע"ז פתחנו תוכנית במדעי כדור הארץ והסביבה, שנכנת MSc, שבראש התוכנית עומד פרופסור ישי ויינשטיין. בתשע"ח, שנה שעברה, דוקטור אורית רותם, יחד עם פרופסור אורן פרז ממשפטים, פתחו גם תוכנית ייחודית שנקראת רגולציה בסביבה. ובתשע"ט, בסמסטר הבא, פותחים עוד שתי תוכניות, אחת ניהול סביבתי וחדשנות בתאגידים, דוקטור ענת צ'צ'יק, שחוץ מלהקים את הכנס הזה, גם פותחת את התוכנית, ועוד אחד שגם היה צריך לעשות את זה לפני זמן רב, אבל אנחנו, טכנולוגיות מידע גיאוגרפיות. זהו, אנחנו מאוד מאוד גאים בבוגרים שתורמים רבות באקדמיה, במחקר, בעשייה ציבורית וגם במגזר הפרטי. יובל הוא זמן מאוד משמעותי וסמלי להתחדשות, וביום השמיני של חנוכה עם כל האור, כל הנרות שפרופסור משה ברוור הדליק לנו, אני מאחל לכולנו התמודדות מוצלחת עם אתגרי ההווה והעתיד, ושנזכה לרתום חדשנות כדי להתמודד עם מרחבי האי ודאות שסובבים את כולנו. חנוכה שמח ומוארך. אני אשמח אם פרופסור שלמה ברוור יכול... סליחה, משה ברוור, סליחה. מתנצלת. רגע. טוב, רבותיי, שמחה ונחת לי להיות נוכח באירוע הזה במלאות 50 שנה להקמתה של המחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטת בר אילן, וגם עצם העובדה שבמשך כל 50 השנים האלה המחלקה הזאת פרחה ומילאה תפקיד חשוב ומרכזי בפיתוח הידע וההבנה והדינמיקה של התפתחות גורמים שונים בתכונות הגיאוגרפיות, גם של הארץ הזאת, גם של הסביבה ושל העולם כולו. ומי שהגה את רעיון הקמתה של האוניברסיטה הזו, פרופסור פנחס חורגין, וכמה מחבריו בישיבה יוניברסיטי בניו יורק, בתוך התוכנית המקורית הראשונה למבנה האוניברסיטה, הם כללו מחלקה או מכון לידיעת הארץ ולגיאוגרפיה. הם ראו בכך חשיבות ומצאו אסמכתות במקורות היהודיים לכך שבהשכלתו של היהודי חשיבות רבה גם להכרת הסביבה והכרת העולם. השתמשו במשנה,
בתיאור או בדברים של רבי יוסי במסכת חגיגה לגבי האדם, אוי לו לאדם שרואה ואינו מבין, אינו יודע מה הוא רואה כשהוא מהלך בדרכים, או שהוא עומד והוא לא יודע על מה הוא עומד. ואז הצעד הראשון בכיוון זה, אחרי שהונחה אבן הפינה לאוניברסיטה בחלק הזה, ונעשו הצעדים למציאת הסגל שימלא תפקידים במחלקות הראשונות, שבעיקר נועדו לעסוק בנושאים ומדעים הקשורים ביהדות ובתורת היהדות ובכל מה שמאפיין את היהדות. פרופסור חורגין פנה אל אבי והציע לו שהוא יתחיל להורות במסגרת הראשונית של המוסד הזה, שהוא יורה גיאוגרפיה של ארץ ישראל. אבי היה האיש שהניח את היסודות לגיאוגרפיה המודרנית של ארץ ישראל עוד בראשית המאה ה-19, הוא האיש העלייה השנייה, גיאוגרף לפי מקטור, ובמשך שנים רבות היה הרוח המובילה בעצם בעיסוקים בגיאוגרפיה בארץ. אבל אבי כבר היה בן קרוב ל-75 ולא היה בריא, והוא לא היה מוכן לקבל את התפקיד הזה. ואז הוא הציע לפרופסור חורגין שיטיל את המשימה הזאת עליי. אני מילדותי, אבי שילב אותי בעבודתו המדעית, ובשעה שהוא הציע לפרופסור חורגין אותי בתור האיש שיקים את המחלקה, אני הייתי בשלבים האחרונים של הדוקטורט שלי באוניברסיטה בלונדון. אבל פרופסור חורגין דחה את זה, הוא אמר, אני לא אדם שעוד אין לו תואר דוקטור, יהיה מנהל המחלקה. זה לא לפי כבודו של המוסד שאני מעוניין בהכנתו, והוא באמת הצליח לאסוף כמה וכמה אנשי מדע מלומדים, בעלי משקל נכבדים. הוא אמנם ראיין אותי, אבל הציע לי לתת כמה קורסים בלימודים שיוקמו. הלימודים התחילו בעצם בשנת 58-59, ואני בשנת 62 התחלתי לתת פה שני קורסים. קורס אחד בגיאוגרפיה של ארץ ישראל, תוך גישה של דבקות, למשל להגיד, באופי היהודי המיוחד, המסורת היהודית וכל הקשור, הקשר שבין התכונות הגיאוגרפיות לבין ההיסטוריה היהודית בתוך הארץ הזאת. והוא גם ראה חשיבות שיכירו גם את הסביבה של ארץ ישראל, במיוחד את ארץ מצרים ואת ארץ בבל וכן הלאה. נתתי קורס בגיאוגרפיה של המזרח התיכון. בינתיים זכיתי בתואר דוקטור באוניברסיטת לונדון, ובינתיים פתחתי את המחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטת תל אביב ביחד עם פרופסור אלישע אפרת זיכרונו לברכה, אבל עשיתי מאמצים להביא לכך שתוקם מחלקה גם כאן, וזכיתי לתמיכה נרחבה מצד צמרת האוניברסיטה. וכך התגלגלו הדברים. לא כאן המקום והשעה לספר על כל המציאות ששררה מסביב לדתה של אוניברסיטת בר אילן ולשנים הראשונות לקיומה, כשמשרד החינוך הישראלי סירב להכיר בה והצמרת השלטונית
חשבה שזה מוסד מיותר, מספיקה האוניברסיטה העברית, אז עוד לא הייתה אוניברסיטה אחרת. היו מכונים למעין מכללות בתל אביב, גם משהו כאן בחיפה, אבל התנגדו לעצם הקמתה של אוניברסיטה שהיא ביסודה בעלת אופי דתי, ושמטרתה העיקרית היא לשלב את היהדות בתור גורם מרכזי בהשכלה האקדמית, בהשכלה האוניברסיטאית. וכן היו קשיים במציאת סגל, בפרט שהנהלת או רשות האוניברסיטה העברית כמעט אסרה על אנשיה ללמד במוסד כזה. ואז עד שהצלחנו, אני הצלחתי ביחס עם כמה מחבריי לארגן מספר מלומדים שיוכלו למלא תוכנית במחלקה אקדמית הראויה לשמה בגיאוגרפיה, הדבר נדחה, אבל בסתיו 1968, עכשיו 50 שנה לכך, סנאט האוניברסיטה אישר את הקמתה של מחלקה לגיאוגרפיה. אני אז נתמכתי על ידי שניים אפשר להגיד, עמודי התווך של המחלקה בראשיתה, פרופסור יאיר גולדרייך, הנמצא כאן איתנו, ופרופסור דוד גרוסמן, שלצערי הוא לא במצב שיכול להיות נוכח באירועים האלה. המגמה הייתה שמורי האוניברסיטה באותם ימים שהם יהיו אנשים שומרי מצוות, ולא קידמו בברכה, גם אם היה כורח בכך, כי לא מצאו שום דבר אחר, לשלב אנשים שהם לא רק שאינם שומרי מצוות, אלא שבהתנהגותם הם, בואו נגיד, לא אוהדים את האורח החיים הזה. אבל בכל זאת הצלחנו למצוא מספר מספיק של מלומדים כדי להקים את המחלקה. נוסף לגיאוגרפים, הצטרף אלינו גם גיאולוג, ואנחנו התחלנו בלימודים בסתיו, בתור מחלקה מלאה, בסתיו 1968, ולשמחתי הרבה המחלקה גדלה והתפתחה בתמיכת מוסדות האוניברסיטה וגם גורמים חיצוניים, במיוחד של היהדות הדתית, אז המפלגה הדתית-לאומית, שעודדה מאוד את המורים בבתי הספר הממלכתיים הדתיים להנות מהשירותים שהאוניברסיטת בר אילן נותנת בתחום ההשכלה הגיאוגרפית, בעיקר למורי הגיאוגרפיה. ואני לא רוצה פה להאריך בדברים ולפזר מחמאות ושבחים לאנשים הרבים שהצטרפו לסגל במשך שנותיו ויצרו מחלקה שהיא אחת המחלקות לגיאוגרפיה הטובות והפעילות והפוריות, ומה שהיום מהווה את המחלקה שהיא בלי ספק אחת הטובות בארץ ובתחומים מסוימים אולי הטובה ביותר. אני רואה בעובדה שאנחנו עומדים כאן כיום זכות גדולה לי בחיי, אם תרמתי תרומה כלשהי להקמת המחלקה הזאת ולפועלה הרב
והנפוץ, ולעובדה שהיא ממלאת את תפקידה כיום בצורה הנאה והמועילה ביותר. זה לי מחמאה בעצם לראות אתכם כאן. אני אולי זוכר חלק מכם כשהיו צעירים והיו תלמידים פעילים והשתתפו בפעילות שלנו, בסיורים שלנו, בכל החוויות של, איך להגיד, מוסד בתנאי הקמה סמוך לאחר לידתו, עם כל הנבטים והחוויות של החלוציות שבו. אני מברך אתכם כמובן באריכות ימים ותמשיכו להפיק תועלת ממה שלמדתם במחלקה וליהנות מהיתרונות שהיא הקנתה לכם. זהו, ותבוא על כולכם ברכה, ואני מקווה שהמחלקה תמשיך ותגביר את יעילותה ואת תרומתה, לא רק בתחום המדעי הספציפי של הגיאוגרפיה, אלא בכלל בהתפתחות המדע במדינת ישראל. תודה רבה על הברכות ועל ההליכה לאורך שבילי ההיסטוריה של המחלקה לגיאוגרפיה וסביבה כאן וגם של האוניברסיטה למעשה, של אוניברסיטת בר אילן, ושוב תודה לפרופסור ברוור. אני שמחה להזמין את פרופסור מקסים שושני. יאיר, לא, את מה, לא, אמרנו קודם. רגע, עמרי פה, שהוא יוכל לעזור לי עם המצגת. אז בואו... בסדר, אז פרופסור גולדרייך, בואו. אנחנו... נראה אם אני יודעת... בואו להפעיל את זה. צריך להפעיל את המקרן. לא, עוד עוד, עוד עוד, לא צריך להפעיל. עוד לא, אז בואו... כדי שיהיה אוכל, זה יהיה. ערב טוב. פרופסור משה ברוור, יורי סגל, בוגרים, ותיקים, צעירים. אני ממש מתרגש לראות כמה מכם שראיתי אותם כבר, שמאז חצי היובל, מאז שנת ה-30 למחלקה, יש לנו תמונה יפה משנת ה-30, שנראה אותה במצגת. פרופסור ברוור סיפר על הפרה-היסטוריה. אני אתחיל מההיסטוריה של המחלקה. ‫לכן, בשנה הראשונה, ‫פרופסור ברוור החליט לפתוח את המחלקה, ‫את המבואות, חמישה קורסים, ‫והיו לנו שם קרטוגרפיה ‫שנטו שניים, אחד בסמסטר ‫ואחד בסמסטר אחרי זה, ‫שניהם זיכרונם לברכה, ‫אלי גנור ואורי פלדמן. ‫אני הזמנתי את אשתו לבוא, ‫אני לא חושב שאני לא רואה אותה כאן. פרופסור גבירצמן, דניה גבירצמן נתן את המבוא לגיאולוגיה, שיעור ותרגיל, כולם דרך אגב היו שיעור ותרגיל. בטקין, אליעזר בטקין, לימד גיאומורפולוגיה, הוא היה מפקח, לימודי, גם הוציא חוברת על גיאומורפולוגיה לחוברת אקדמית. אני נתתי את אקלים, מבוא לתורת אקלים ומטאורולוגיה, האחד שעוד לא היה לו גם תואר מאסטר, היה זה יוסי שלהב, הוא נתן את הגרף של האדם, אנתרופוגיאוגרפיה. זה היה השנה הראשונה. בשנה השנייה עלינו בדרגה לכך שכל המבואות הצטרפו אליהם גם קורס על, על, על ארץ ישראל. כל אותם המבואות, חוץ כבר לקרטוגרפיה, היו גם על ארץ ישראל. ואותה שנה נוסף גם פרופסור דוד גרוסמן, אז היה דוקטור דוד גרוסמן כמובן, הוא היה ראשון ועשר שלו כבר דוקטורט מלא שבא והתחיל ללמד כאן. ופרופסור בא והמשיך עם שני הקורסים על ארץ ישראל ועל המזרח התיכון. שנה אחרי זה הייתה בעיה, ביקשו פרופסור בא לפנות את המקום,
פשוט ניגוד אינטרסים, פוליטיקות, ואז הוא המליץ עליי כשאני אהיה ראש המחלקה, והייתי ראש מחלקה בערך שבע שנים, שבע שמונה שנים. ואז בשנה השלישית היו לנו שני חדרונים פה בבניין סל. כאן, גם פה כולנו בקמפוס החדש, עדיין בקמפוס הישן. כן? עם שני חדרונים, אחד חדר של המזכירה, ועוד חדר עם המפות, וחדר... לחדר מורים אולי המקום לאדם אחד לשבת שם. זה מה שהיה. שנה רביעית עברנו למקצוע, עד עכשיו היה מקצוע משני בלבד. אפשר לנו מקצוע ראשי, ויושבת כאן הבוגרת הראשונה שגמרה מקצוע ראשי, עליזה לנדו. היא במקרה החליפה אותי גם בהוראה בתיכון, בתיכון ח' היא החליפה אותי בהוראה. ואז ענה אליי דוד שרון, פרופסור דוד שרון, זיכרונו לברכה, ואמר, תשמע, סטטיסטיקה שאני התחלתי ללמוד באוניברסיטה, סטטיסטיקה למדו לגיאוגרפיה רק לתואר שני. הוא אמר, תשמע, זה חשוב שבשנה הראשונה ילמדו סטטיסטיקה. ישבנו על זה וישבנו על זה והחלטנו, קיבלתי את זה. אני סמכתי על דוד שרון, שהוא גם סטטיסטיקאי וגם גיאוגרף, ובאמת הכנסנו בשנה הראשונה, אני חושב שהיינו ראשונים, הכניסו סטטיסטיקה בשנה הראשונה. באוניברסיטה העברית היה לו קשה לעשות את זה, הוא לא הצליח. אני לא זוכר, זה היה בתל אביב, אני לא זוכר. ואז הצטרף גם חנוך לוי ומשה וידר ודוד ספרא, זיכרונו לברכה. ואם כבר מזכירים את ספרא, כדאי להזכיר גם את פרופסור גבי ליפשיץ, שאיננו איתנו, וגם את פרופסור מיכאל סוניס, והחיזוק רציני שהגיע אלינו מרוסיה, וגדליה גבירצמן, זיכרונו לברכה. אני הזמנתי גם כן את אשתו לבוא לכאן, ביתו, אני לא רואה אותה, היא גם כן בוקרת שלנו, שלומית, הייתה איתנו בסיור לטורקיה, היא לא נמצאת כאן, וגם כאמור אורי פלדמן, זיכרונם לברכה. שנה חמישית, מלחמת יום כיפור. אני הייתי בעצמי מגויס 80 יום, בשתי נגלות, הבנים, האוניברסיטה נפתחה באיחור רב מאוד, והבנים לא הגיעו, היו פה רק בנות שלנו, בנים בודדים. ואז בתקופה טרום מדפסות, טרום צילומים אוטומטיים וכדומה, מה עשינו? ביקשנו את הבנות, שכל אחת תאמץ חייל, נתנה לו דואר צבאי, ושתכתוב עם נייר קופי. פעם, זוכרים שהיה פעם נייר קופי, זוכרים שהיה פעם דבר כזה. כן, היה נייר קופי, הכניסו את הנייר קופי, ושלחו את העתק אל ה... למה אני מספר את זה? הזכירו היום את פטירתו של פרופסור עמירם גונן. אני זוכר אותו, למדנו יחד שנה א', גוטלבסקי, והוא התחתן עם בחורה ממחלקה, דרך אגב היא אחות של פרופסור גדעון ביגר, רבקה ביגר. ואותם, מנשקי הראל היה שואל, מאיזה סיור אתם? היה מוצא זו. עכשיו, היה מקרה אחד כאן, שאחת ששלחה את הצילומים לחייל, הוא הפך להיות החייל שלה. אני דיברתי איתם לפני שבועיים, נתתי את המייל שלהם למחלקה, אני לא יודע, לא הגיעו, ביקשתי את שניהם לבוא, הם רצו לבוא, ירושלמים, לא הגיעו. לא שיש שלט בירושלים, אל תדאגו. גם יש לנו גם עוד סוג אחד שגם אותו הזמנתי וגם אותו אני לא רואה, חיליק וטלי הורוביץ. טלי עובדת עד היום בשירות המטאורולוגי, והיא בעצם מרכזת היום את האגרו-מטאורולוגיה,
גם הם זוג מהמחלקה, ואני לא יודע מאיזה סיור. שנה שישית עברנו מראשי למורחב. וכיצד מורחב? איך לעשות את המורחב? לכן, כאן עשיתי מין סוויץ' שלא היה מקובל במחלקות אחרות. אני באותו זמן, הוזמנתי גם ללמד קורס מבוא לתורת האקלים באוניברסיטת תל אביב. לימדתי את זה 3-4 שנים. ולימדתי את זה בשתי קבוצות. היה מספר תלמידים גדול מאוד. קבוצה אחת של חד חוגי, כלומר, רק למדו רק גיאוגרפיה, וקבוצה שנייה, דו חוגית. למדה גיאוגרפיה פלוס מקצוע נוסף. אז הייתי בטוח שהציונים יהיו כאלה שהחד חוגי ודאי, זה המקצוע שלהם יהיה, מסתבר שלא. הדו חוגי הציונים שלו, הממוצע הציונים היה יותר גבוה מהחד חוגי. ואז החלטתי, חשבתי על הנושא הזה זמן רב, והגעתי למסקנה שעדיף שההשלמה, המעבר למורחב, לא יהיה דרך לקח עוד קורס ועוד קורס. אני זוכר, אליזה, לא יודע מי זוכרת את זה, היא באה לעשות תואר שני באוניברסיטת תל אביב, אמרו, רגע, לא למד גיאוגרפיה רפואית. זוכרת את זה? אני זוכר את זה. היא לא למדה גיאוגרפיה רפואית, זה לא, איך יכולה להתחיל תואר שני? אז מה שעשינו, כל ההשלמות היו דרך אלה שלומדים פיזית, למדו, יצאו ללמוד מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, כן, לא, אבל מורחב, את לא למדת מורחב. ולכן אותה קבוצה, אלה היו השלמות שלה. וגם, והיישובית, אלה שלומדו יישובית, למדו שנה אחת מתמטיקה, רק אינפי וליניארית, לא למדו את ההמשך, הם למדו לוגיקה, מבוא לכלכלה, ללא לכלכלנים, ועוד איזה קורס אני, מבוא לסטטיסטיקה, סוציולוגיה. אלו היו הקורסים. והתחלנו, אני חושב שזה היה די מוצלח, אני זוכר את השנתון הראשון, אחד מהם, הבוגרים, חבל שלא נמצא כאן, הוא אמר שהוא לא יכול לבוא, הוא סמנכ"ל האוניברסיטה היום, אריה ארזי, כן, אריה ארזי הוא סמנכ"ל האוניברסיטה, כן. והיו התאומות, מי שזוכר, שתי התאומות, בצ'י וריבי, התאומות הנהדרות, היוצאות מהכלל, גם אותם ניסיתי לארגן, להגיע אליהם, לא הצלחתי, לצערי הרב, המשלוח היה דרך מיילים, וכל השנים הראשונות, המיילים שהם פשוט לא נמצאים בנמצא, במחלקה. בשנה השישית, יחד עם נוסף לנו אדם נוסף, שכבר לא מלמד כאן, החלטתי לשלוח לו מייל, להזמין אותו, הוא לימד פה 10 שנים. ואני רוצה לקרוא לכם חלק מהתשובה שלו. As it turned out, we do have Elad tickets for December, but only to arrive on December 16th. Nitsa is still teaching at hospital university until then, which is winter break. Give my best regards to anyone who may remember me. The department was a good academic home for me for 10 years. אז מי זה האיש? לני דרויאן, נכון, לני דרויאן. דרך אגב, הוא עלה לגדולה שם, הוא מיד התחיל לעבוד שם בנאסא, בגיס, נאסא גיס, הוא יושב בניו יורק, ועכשיו הוציא ספר על מודלים, ספר כנראה מאוד מאוד מרכזי בתחום שלו, והוא ממש עושה חיל. הוא עובד אומנם כבר מעל ומעבר מבחינת הפנסיה, אבל הוא עדיין בעבודה. יאיר, סליחה, אני צריכה לקצר. מה? צריך לקצר, אבל כן. גם ארוחת ערב פה, ויש עוד כן. שניים שאמורים לברר. הם אלה רעבים, אלה לא רעבים. שנה שביעית, רבותיי, וזאת היא האחרונה, התחיל תואר שני, הצלחנו די מהר להגיע לתואר שני, ושאר תולדות המחלקה לא הם כתובים בספר היובל של אוניברסיטת בר אילן, יצא בשני חלקים, כשהחלק השני הוא על
מחלקות המחלקה, והיה לי הזכות לכתוב על תולדות המחלקה. כמובן רק עד שנת היובל, בהמשך יבוא, ביובל הבא מי שיכתוב את ההמשך. אני רוצה לראות, נראה את המצגת, ובזה נסיים. כן, כן, תמונה ראשונה, לא, רק את התמונות. כן, תמונה, מתי זה? חצי יובל למחלקה, רק רגע, תני לי. חצי יובל, רואים את, נמצאת כאן אליזה, נמצאת פה אריאלה ומיכה. שרה. איפה שרה נמצאת? איפה? לא, נמצאת פה באולם? אני לא רואה אותה. לא, אוקיי, איפה זה? כאן? כן, זאת רותי אלפרין, נכון. למה איפה רוצים? מה, אז זה? אוקיי. הנה, 30 שנה המחלקה עם פרופסור ברבר, פרופסור קבירצמן המנוח, נמצא פה, שוב, אליזה ומיכה ובני קבירצמן, ומזכירת המחלקה הראשונה מימין. מה שמה הייתה? וזהב הלשץ הקיצונית משמאל, שהייתה הספרנית של המחלקה. ותואר ראשון, כיוון שלא היה תואר שני, החלטתי, בכל זאת צריכים קצת לעשות מחקר. אז הוצאנו מחנה מחקר לתואר ראשון, והצוות שלי עסק באקלי, ובו ביקרנו את התלול לזריעת עננים, זה נדמה לי, בגליל המזרחי. וגם ניידת, חצינו בלילה, בשעות הלילה, את עמק החולה, ופרסמנו את זה גם במטאורולוגיה בישראל, את התוצאות של הניסוי הזה שעשינו. היה מה ללמוד ממנו. בשנת 81 ערכתי סדנת רום אחרי שהייתי בשני שבתונים, ולמדתי את הנושא של הפיילוט בלונס, הפרחת בלונים, מדידת רוחות רום, ויישמנו את זה כאן בנתיב הלמדי, עמק האלה. אתם רואים את אלכסיס מדיה, מי שזוכר אותו, עם מד הרוח הרושם שהפעלנו שם, ובאותו זמן גם הפרחנו בלון, עקבנו רב תיאודולית. הנה, אתם רואים כאן שוב את אלכס, זאת עם הבלון, חיה ברגר, גם אחת התלמידות המצטיינות מאותו מחזור, ואזי, זה שמסתכל בתיאודולית. הנה לני דרויאן, יחד עם זיווה שמכנסה על בדרוח, והוא מחזיק טלה, מה שנקרא, זה בערי דימונה. זה אחד המקומות שהמלצנו עליו במסגרת סרקת הרוח, שהיה עבודת המאסטר של זיווה. הנה תמונה נוספת, יחד עם רובה רוזנברג, גם אותו הזמנתי לפה, אני לא רואה אותו. גם זיווה יושבת שם, על יד מצפה הכוכבים, מצפה רמון. הנה טיול. אחד הטיולים הראשונים, גם היה פרופסור ברבר, השתתף איתנו גם כן, נסע עם הרכב הפרטי שלו, ועקב אחרינו, ורואים כאן את לסר מאנגליה, הבחור הזה מאנגליה, ועם הכובע הגדול, ואת ורדה. רואים את ורדה יושבת שם עם הכובע? כן, אין גם. ונעבור לסרבי חול. מצרים, היינו, סליחה, זה סיני, זה לא מצרים, גדליה קבירצמן הדריך בשנת 73, אני חושב. לא. מצרים, סנטה קטרינה, מכירים, רס מוחמד, ונעבור לסיור ברומניה. בזכותי הייתי בכל ארבעת הסיורים של חו"ל, לכן אני יכול להציג אותם. דרך אגב, אחד, רואים פה את דוד גרוסמן, השני מימין, הראשון זה, הוא ווליד חטיב, מי שזוכר אותו. הנה רואים כאן את נעמי מושקוביץ, באמצע עם הסוודר הסגול שיושבת כאן, המורה לסטטיסטיקה. תביבי מצד ימין, הנהג שלנו, אחרי זה עוד זורבי, מנהל בית ספר מנצרת, רואים דוד ספרה, דוד גרוסמן,
והקיצוני מימין, זהו אשר כולה, זיכרונו לברכה. זה היה ב-76. בין פסח עד אחרי יום עצמאות. שלושה שבועות, סיור מאוד מאוד מוצלח. ולמדנו יפה איך פשוט הקומוניזם פשוט לא עובד. ראינו את זה במו עינינו. כאן שייט על הדנובה, על הדלתא של הדנובה. הנה, שוב רואים את גלגלת. כן, אני כבר גומרים, אין שאלה. אז סיימנו, סיימנו. מקהלת סטודנטים ביאסי קיבלה אותנו, זו הייתה התרגשות גדולה ביותר. מערת הקרח שלקח אותנו מישהו מאוניברסיטת רומניה, סיפור שלם, לא ניכנס לזה. ועוברים למצרים, סכר אסואן, הנה שוב רואים את הראשונה קדימה. זהו, זיווה ודוד ספרה. מוטי, אבו סימבל במצרים, טורקיה, זה היה סיור האחרון, רואים כאן, מזהים את עצמכם, תצעקו, מי שרואה את עצמו שרואים, אני, הנה, הנה, אני, לא, לא, זהו ניסן נצר שהייתנו בסיור, מלשון, עוד שני תמונות, אחד פמוקלה, אחד הדברים היפים שראינו שם, אפזוס, מה זה? זהו, אחור. זהו, תודה. תודה רבה ליאיר גולדרייך, ואני שמחה להזמין את פרופסור מקסים שושני גם עושה דברים. אנחנו קצת קצרים בזמן בענייני בהמשך לתנאים פה לשימוש של הבניין, אז אנחנו, יש לנו את מיכאל, אולי אנחנו דקה מצוין. גם אני אהיה קצר. תודה רבה, מקסים. הייתי ראש המחלקה בין 97 עד 2001, תקופה די של משבר. 98 קיבלנו את ההודעה לגבי גבי ליפשיץ, באותו יום גם לגבי גדליה, סתם ככה לסבר את האוזן, המחלקה הייתה גם במשבר מבחינת מספרי סטודנטים, הרשמה לתואר ראשון הייתה שנה א', 20-25 סטודנטים בלבד, היו לנו מעט מאוד סטודנטים של מאסטר באותם ימים, וגם הסגל שלנו כבר היה לקראת פרישה של פנסיה. ואני ובעזרתו של חנוך הגעתי לרקטור, והחלטנו לשדרג את המחלקה והאנשים שאתם מכירים במחלקה, שזה מיכאל, סטיב, עירית. אז הייתה במחלקה לפני זה, אבל עברה למשרה מלאה, ויפית אז גם כן נקלטה ולא המשיכה, וישי ויינשטיין, לפי ישי, לא יודע אם נמצא כאן. מי עוד? מיכאל? יוסי. שר הפריינטה. גם שר הפריינטה, כן, שר הפריינטה. יוסי קאנץ היה לפניי. אז ובשנת 99, בשנת 2000 למדנו את המספרים הבאים. היו לנו 100 סטודנטים הרשמה לשנה ראשונה. היו לנו 60 סטודנטים לתואר שני ושלישי. וכל החברה החדשים, כל הדור החדש התחיל, וזה הדור הזה נושא שהיום הוא מוביל או לקראת שלהי ההובלה של המחלקה ולקראת הדור הצעיר, ומאחל לדור הצעיר הצלחה מלאה. במחלקה, אני יודע, אני יכול להגיד לכם מהפרספקטיבה של הטכניון, שהמאבק על דיסציפלינה אקדמית הוא לא קל, וצריך להילחם, וצריך להילחם בצורה מאוד משמעותית כדי לשמוע על מה שיש, ואני מאחל לכם בהצלחה בזה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור שושני, ואני מזמינה, כמו שמחמר, לדקה, ברכות. ואנחנו מיד בתום הברכה, אנחנו נצא החוצה. יש את הברכה, שלושה משפטים שתגידו. אז אני אעביר אלייך את המיקרופון, ברשותך. גם, אז זיווה, אני צודקת, נכון? את רוצה לבוא להצטרף אלינו בינתיים? כן. אני אשמח, תודה. אז
אני אפתח בתפילת יום הכיפורים, הנני אני ממעש, נרעש ונפחד, עומד לפניכם כאן, גבירותיי ורבותיי, במלאת 50 שנה למחלקה שלנו, המחלקה לגיאוגרפיה. אז קודם כל, ערב טוב וחג שמח לכל הנוכחים, ובעיקר למורי ורבי, פרופסור משה ברבר, שבשנה זו יציין 100 שנה להולדתו. אני אגיד בינתיים 100 שנה בלבד בינתיים. ולכבוד חג החנוכה הייתי אומר, נאו יאיר. אני זכיתי ללמוד במחזור הראשון של תואר ראשון, במחזור הראשון של תואר שני, במחזור הראשון של תואר שלישי, וגם ללמד פה כמה וכמה שנים. מי היה הסגל? איך להגיד, קודמיי חסכו לי כמה דפים פה עם רשימת התארים. אני, מי היינו התלמידים? חלקם יושבים כאן. נחלקנו בעצם לשתי קבוצות. הגברים היו כולם בוגרים, בעלי ידע בידיעת הארץ, שבאו פשוט להשלים ולהרחיב את הדעת שלהם. קבוצה שנייה הייתה מה שקראנו להם המידלח, כן, קבוצה של בנות צעירות. האווירה בכללותה הייתה של צעירים יחסית. כך היינו כשבאנו ללימודים, וכאן נוצרה גם חבורה עם אווירה מצוינת, חבורה קטנה ונפלאה, שכל שנה יצאנו לקמפוס. הקמפוס הראשון, אני זוכר, היה בנגב עד אילת, במסעית, לא באוטובוס, וגם כמו היום. וזכיתי לראות את המחלקה בראשיתה, כפי שאמרתי, בלימודי התואר הראשון, בהתפתחותה כעבור 10 שנים. אגב, אני עשיתי את זה תחביב, אז מתואר ראשון לשני חיכיתי 10 שנים, בינתיים קצת עבודה, לתואר שלישי שוב חיכיתי 10 שנים, וזכיתי לסיים כאן וגם ללמד. המחלקה, בזמנו, הייתה מחלקה בינלאומית, או יותר נכון לקרוא לה בין יבשתית. היה גדליה גבירצמן, דוקטורט בישראל. יאיר גולדרייך, דוקטורט באפריקה. דוד גרוסמן, דוקטורט באמריקה. מיכאל סוניס באירופה. כך ובאוסטרליה. מקסים, ואחרי זה הגיע מאוסטרליה גם מיכאל סופר, כך שהצגנו במחלקה את כל היבשות. מה מאחלים בשנת ה-50? כל איחול יישמע נדוש. אז אני רק אומר, שורו, הביטו, וראו מה גדול היום הזה. ואיחולי לכם נר שמיני של חנוכה, חג שמח, חג אורים שמח, בריאות ואריכות ימים. שלום, ושוב מתכבדת אני להזמין את זיווה, גברת זיווה מקסימוב, שתברך אותנו בעוד מספר מילים. תודה לך זיווה. אני מתפרצת, אני לא הוזמנתי. את מוזמנת. אני מאוד הרגשתי לשמוע את דברי פרופסור ברבר, ועוד יותר הרגשתי לפגוש את המרצה שלי היקר, דוקטור גולדרייך. ואני רוצה לומר לפרופסור ברבר, שדיברת על היעדים שלך ועל החזון שלך בפתיחת בפתיחת המחלקה, שרצית מחלקה שתיתן את הכרת הסביבה בעולם, ורצית פיתוח של שיטות ידע. ואני מודה לך ששמת את זה, כי אצלי הצלחת. כשאני באתי לכאן, ואני חושבת שבאתי, שדוקטור פרופסור גולדרייך היה בשנה הראשונה ראש המחלקה, או בשנה השנייה.
והמשכתי גם ב-MA פה, בהדרכתם. אז כשבאתי, ובאתי כבר הייתי אמא וילדים קטנים, והייתי יוצאת דופן מבחינה זו. ובאתי באמת להכיר את ארצי, מולדתי ואת העולם, זה מה שחשבתי. אבל קיבלתי פה חינוך, ממש חינכו אותי, איך לעשות מחקר, איך לאסוף נתונים, איך לנתח אותם לחשיבה מדעית שיטתית. ועל המתנה הזו שנתתם לי, אני מאוד מודה לכם.